קרן, מה העניינים? אנחנו ניתן לכם להתעדכן, כן, ונהיה כאן עם קרן, התזונאית שלנו. בוקר טוב. בוקר טוב. מותר פטל? מותר פטל? מותר פטל במקלט, רק במקלט, בדיוק. אנחנו בעצם הולכים לדבר היום שוב על ההקשר המלחמתי, אבל בפן קצת אחר, ואיך התזונה יכולה להשפיע על מצב הרוח שלנו, לטובה ולשלילה? כן, לחלוטין. אנחנו יודעים כבר כולנו שמצב הרוח שלנו משפיע על הבחירות התזונתיות שלנו. זה לא צריך תזונאית בשביל זה, זה כל אחד יכול להגיד. אבל גם הפוך, קורה בצורה מובהקת, הבחירות התזונתיות שלנו, כלומר, מה שאני אוכלת, איך אומרים, you are what you eat, אז זה באמת משפיע על מצב הרוח שלנו, משום שיש השפעה ישירה על מערכת העצבים. ועל זה אני רוצה ככה לשים את הדגש בדברים מאוד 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 פרקטיים, שכל אחד ואחת בבית יכולים כבר לקחת לעצמם. להכין או לקנות? היום. אפשר להכין ואפשר לקנות. אז בואו נתחיל. קודם כל, דבר ראשון שחשוב לי לומר, זה קצת הרבה משחק של הורמונים, אוקיי? משתמשים היום המון במונח אכילה רגשית, אבל האמת היא שזה גם מאוד פיזיולוגי, כלומר, זו באמת אכילה הורמונלית. ואם נעלה לדיון הורמון אחד ספציפי, אז למשל הורמון הדופמין, שהוא ההורמון שעושה לנו את הכיף ואת השמחה ואת האושר, ואת החם הזה בלב, ואת עליית המוטיבציה. כן, אבל דופמין, דופמין, דווקא אם אנחנו בודקים איך הוא בעצם עולה, נגיד, מתזונה, כי יש כל מיני אופציות, אז הוא מגיע קודם כל מהאכילה נקודה, ובמיוחד אחרי האכילה דווקא של חלבון, בזכות חומצת האמינו-טירוזין, הוא עולה בדם והוא גם נשאר יותר יציב. עכשיו, הוא יעלה גם מהגלידה ומהשוקולד ומהעוגיות ומהמיץ פטל ולא משנה ממה, אבל כשאת אוכלי פחמימות ריקות וסוכר הוא יקפוץ, אבל הוא גם ייפול מאוד מהר. הטירוזין? לא, הדופמין. רגע, הטירוזין יש בביצים גם? כן, זו חומצת אמינו שנמצאת שם. זאת אומרת, כשאתה מרגיש לא טוב, תאכל ביצה. תרגיש וואו. אני אוכל חביתה עם שתי ביצים, ואז מה שהילדים משאירים, אני אוכל מעל הכיור, הרי זה ארוחת הערב שלי בעצם היא שאריות. זה לא דיברנו על האכילת שאריות, אבל אם אנחנו נאכל, אם אנחנו נרצה להעלות אותו על ידי פחמימות פשוטות וסוכר, שזה בדרך כלל התגובה הראשונה, מה שקורה זה שאנחנו נהיה כל הזמן ברכבת הרים הזאת, ואנחנו נצטרך עוד ועוד ועוד, אנחנו לא באמת נגיע למצב של איזשהו רוגע. זה יהיה מאוד רגעי. מאוד רגעי ומאוד ממכר, אוקיי? לעומת זאת, אם אנחנו נאכל ארוחה שיותר עשירה בחלבון, הוא גם יעלה, אבל הוא יישאר גם יותר יציב. אז איפה אנחנו מקבלים את העניין הזה? אז קודם כל אמרתי, לא פחמימות פשוטות, אבל כן פחמימות, זה חשוב לי להגיד, אוקיי? זאת אולי התקופה לא להוריד את הפחמימות לחלוטין, משום שפחמימות יש להם משחק מאוד מאוד חשוב. יש בכלל תקופה שרצוי להוריד פחמימות לחלוטין? אני פחות בקטע, אתם כבר מכירים אותי, אני לא אוהבת דברים קיצוניים לשום כיוון, אני חושבת שזה מאוד סובייקטיבי ומאוד מאוד אישי, אבל כן צריך לזכור שפחמימות בכל זאת, מעבר לאנרגיה שהן נותנות לנו, הן מאוד עשירות בוויטמיני B, שזה הדבר הבא, שאני רוצה לומר שזה משחק של ויטמינים ומינרלים, והרבה פעמים באמת, אנשים גם לא מאוזנים ברמה הזאת, אוקיי? זה לא רק באמת הדאון והמצב רוח, הם פשוט לא מאוזנים, בגלל אכילה לא טובה. מה זה? מה זה הפחמימות הטובות האלה? אז פחמימות טובות, אני מדברת על פחמימות מורכבות שמכילות יותר ויטמיני B, אוקיי? אז יש לנו את B1 ו-B6, B12 נגיד הגיע יותר מאחד. כל הפחמימות המורכבות למעשה, אנחנו יכולים ללכת כאילו על ההארדקור הבריא, קינוע, קוסמת וכזה, אבל גם אורז מלא וגם גריסים שעכשיו יכול ללכת טוב במרקים. וואי, מרק גריסים ופטריות. חמין, איזה גריסים. ומרק גריסים, לא רק חמין. בשבילך אפשר לקבל גם בחמין מהקטניות, גם יש לי שם פחמימות מורכבות, אבל פחות הקמח הלבן והדברים שבאמת מקפיצים, והם גם מאוד עניים במרכיבים תזונתיים, אז זה פחות באמת נותן. B12 זה רק מהחי, זה חשוב לי להגיד. אז לא להוריד לחלוטין את הפחמימות. לא נוריד. לא, אל תדאגי, את אומרת, לא התכוונתי, ורגע לפני שאתה שולף את הזה, אני לא שולף, אני מחביא את זה. כן, אני יודעת, אבל יפה שלא אכלת עד פה. משחק נוסף זה משחק של שומן, ובמיוחד שומן חיובי, ואומגה 3, שגם מאוד תורמת למצב המנטלי, ומורידה את המצב הדלקתי, שמאוד קשור למצב מנטלי ורגשי, אנחנו יודעים שזה יכול לעורר באמת סמנים דלקתיים, אז גם פה אני יכולה לקבל מהחי, אם זה מדגים, אני יודעת שאת לא חברה, אבל נגיד טונה, סרדינים, סלמון כאלה. אני חברה של הפחמימות. אני יודעת, אבל גם מהצומח, שזה כן, איך עכשיו אתה יכול להוציא. עכשיו אתה יכול להרים.
גם טונה נכנסת שימורים, לא? לא, היא לא אוכלת. לא זוכר שהבאתי פעם אחת קציצות טונה והתפחלצה, זהו, זה פעם אחרונה. אז פה יש שומן שהוא יותר מהצומח, אז יש לנו פשטן, ויש לנו צ'יה, וכל האגוזים, והשחידים, והצות. אני הכי נוטי. פה במתכון הזה, יש לנו בעצם אלמנט מכל הרכיבים החשובים, בוודאי שיכולות לעזור לנו. בטח טעים, את מופתעת כאילו? לא הבנתי את הפליאה. שיכול לעזור להעלות את מצב הרוח, ועדיין לא להקפיץ את רמת הסוכר. אבל מה מדביק את זה, סילן? מה מדביק את זה? פה אני השתמשתי קודם כל בטחינה, מסומסום מלא, אז עוד פעם שומן חיובי. ושמתי סילן, אפשר גם להמיר בדבש או במייפל, ויש פה את השיבולת שועל, במקרה הזה היא ללא גלוטן כמובן, עבורך. יש דרישות למנחים. כן. זה נס שאת מצליחה להכין משהו משאלת ואני... אני מצליחה להכין הכל. אבל איך זה לא מתפרק לך? לא מתפרק. למה לי זה מתפרק? קודם, אז תעשי את המתכון שלי ולא יתפרק. מתכון קל. יעלה מתכון. לדחוס את זה אולי, לא? כן, צריך ככה קצת זה, אבל שום דבר, 5 דקות עבודה. יעלה גם לדף הפייסבוק, גם לאינסטגרם. מי שלא מכין, יש למצוא חטיפי אנרגיה בריאים. יש לקנות יותר טובים, צריך באמת להסתכל על ההרכב. זה באמת לא דיון פה של קלוריות, זה לא זה. זה העניין של, אם אתם רוצים באמת להרגיש יותר טוב ולהרים את עצמכם קצת, אוקיי? בעניין של התזונה, לכו באמת על דברים שהם יותר איכותיים, שוקולדים, ויעשו לכם יותר טוב. מי שרוצה את החומים, שצריך את החום. שוקולד? שוקולד. גם זה אפשר לעשות. אפשר לעשות עם קקאו ובננה ודברים. אפשר לעשות עם קקאו ועם חמת בוטנים ועם שמן קוקוס, אפשר לעשות, ואפשר גם לקנות. גם שוקולד מריר שהוא 75%, 80%. אצלי זה עושה לי פיצונים. גם שוקולד לבן, כי הוא לא באמת שוקולד, אז זה לא נכנס לקטגוריה של שוקולד. מה זה? היא מקשיבה לי ולומדת. קרן לפידות שווקי, כל הדרך ממשגב מגיעה אלינו לאולפן. תודה. עם עוגיות כאלה ממשגב. תודה, קרן. עוד מעט